ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו מרחמיו ירוויח. השיעור יהיה לרפואת חסיה שושנה בת שרה, רפואה שלמה מהרה. בפרשת השבוע אנחנו קוראים ויקח שם ויפת את הסמלה ויחסו את ערבת אביהם. רש"י אומר, לא כתוב ויקחו שם ויפת את הסמלה, אלא ויקח. לימד על שם שנתאמץ במצווה יותר מיפת. לכך זכו בניו לטלית של ציצית, ויפת זכה לקבורה לבניו, שנאמר, אתן לגוג מקום שם קבר. אז רש"י אומר, מזה שכתוב ויקח שם, ולא ויקחו, ולא ויקחו שם ויפת את הסמלה, מזה מלמד על שם שנתאמץ במצווה יותר מיפת. לכך זכו בניו לטלית של ציצית, ויפת זכה לקבורה לבניו, שגוג ומגוג יהיו מבני יפת, והם יבואו על ישראל ללחם, והם ימותו המונים, המונים. ושם אתן לגוג מקום בקדמת הים שיהיה להם קבר. למה הם זוכים לקבר? בגלל שהם מצאצאיו של יפת שכיסה את אביו בסמלה. אבל כיוון שהוא עשה את זה לא במאמץ כמו שעשה אחיו שם, אז הוא זוכה למצווה חד פעמית לקבורה רק. בעוד ששם שנתאמץ ונזדרז, זכה לבניו למצווה ציצית כל הזמן. וכן ויעס בצלאל את הארון. אבל היה איתו גם ההוליה והיו עוד. אז למה כתוב היעס בצלאל את הארון? ברש"י אומר, לפי שנתן נפשו על המלאכה יותר משאר חכמים, נקראת על שמו. רואים שמי שמתאמץ ומי שמזדרז מאוד לעשות מצווה, שכרו לאין שיעור.
אז כמה חשובה התאמצות במצווה. וההבדל כל כך גדול בין עושה מצווה בלי התאמצות יתרה, ובין עושה את אותה מצווה בהתאמצות קצת יתרה, ההבדל הוא עצום. הלא שניהם לקחו את הסמלה, על שכם שניהם, שניהם הלכו אחורנית, שניהם לא ראו את ערוות אביהם, דרך ארץ. אז קשה להבחין מה הייתה פה התאמצות של שם יותר מיפת. אבל התורה מעידה שכך היה יותר התאמצות למצווה במעשה של שם. ולכן היא כתבה ויקח ולא ויקחו, על שם ששם נתאמץ במצווה יותר מיפת. ההבדל בשכר כל כך גדול, ששם זכה למצוות תלית של ציצית. וכשברך נוח את שם מיפת כתוב, ויומר, ברוך אדוני אלוהי שם. ככה מברך נוח את בנו שם. וברשי, שעתיד לשמור הבטחתו לזרעו של שם, לתת להם את ארץ כנען. ועוד כתוב, וישכון בהולה שם. יפת אלוקים ליפת וישכון באוהל השם. וברשי, ישרה שכינתו בישראל. דהיינו הקדוש ברוך הוא ישכין את השכינה בישראל. והיא כנען עבד למו. זאת אומרת, כנען יהיה עבד לאנשי שם. וברשי, אף מי שיגלו בני שם מארצם, ימכרו להם עבדים מבני כנען. זאת אומרת, כלל ישראל שיצאו משם, למה אומרים אנטי שמי? בגלל שהם נגד השמים, מי שהם ממוצאו של שם. זאת אומרת שכלל ישראל יצאו מחלציו בבניין בית המקדש, והשראת השכינה יהיו על ידי בניו, והבטחת ארץ החמדה יקוים הכל לבניו של שם. כל זה זכה שם בגלל מה? שהתאמץ בהתאמצות יתרה במצווה זו של כיסוי ערוות אבים. ויפת לא זכה רק לקבורה. בקבורה לבניו. ובאחרית הימים. אחר כך כתוב, יפת אלוהים ליפת. ורשי אומר, אף על פי שיפת אלוהים ליפת, שבנה כורש, שהיה מבני יפת בית שני, לא שרתה בו שכינה. ואיכן שרתה? במקדש ראשון שבנה שלמה, שהיה מבני שם. והנה לא כתוב בתורה סיבה אחרת. למה זכה שם כל כך הרבה יותר מיפת? אין סיבה שכתובה בתורה. משמע רק זה ששם מתאמץ יותר במצווה מיפת, ובבחינת מצווה גוררת מצווה, התעלה וקיבל שכר גדול הרבה יותר מיפת לאין ערך ושיעור. זה לא יאומן כי סופר מה ההבדל. מצווה אותה מצווה, אחד מתאמץ יותר, אחד פחות, תראו מה הפרש. שכינה שורה בחלקו, בית המקדש, ארץ ישראל, ארץ כנען, הכל. כנען עבד למו.
ציצית. והם זוכים רק למה? קבורה באחרית הימים. אחרי שהם ימותו. בהמונים. וכן אמרו חכמים זכרונם לברכה במסכת חגיגה ת'. אמר לו בר ההה להילל. מה זה שכתוב בפסוק ושבתם וראיתם בין צדיק לרשע, בין עובד אלוהים לאשר לא עבדו? היינו צדיק, היינו עובד אלוהים. זה אותו דבר, צדיק ועובד אלוהים. היינו רשע, היינו לא עבדו. מישהו רשע, הוא נקרא לא עבדו. מה זה הוא שבתם וראיתם בין צדיק לרשע, בין עובד אלוהים לאשר לא עבדו? של מה אתה אומר פעמיים אותו דבר כאילו? אמר לו עבדו ולא עבדו, תרווי הוא צדיק גמור נינו. לא הבנת את הפסוק טוב. הפסוק אומר בהתחלה, ושבתם וראיתם בין צדיק לרשע, יש צדיק ויש רשע ממש. ההמשך של הפסוק שאומר, בין עובד אלוהים לאשר לו עבדו, מדובר בשני צדיקים. אחד נקרא עבדו, ואחד נקרא לא עבדו. ושניהם צדיקים. ושניהם צדיקים גמורים. למה? אינו דומה שונה פרקו 100 פעמים לשונה פרקו 101. מי ששונה פרקו 101 פעם, זה נקרא עבדו, עובד השם. זה ששונה 100, לא 101, נקרא לא עבדו, לא עובד השם. מלווי עלינו פעמיים. ופה 100 לא עבדו. אמר לו, משום חד זימנה קרא ללא עבדו? אמר לו, איך זה יכול להיות? שבשביל פעם אחת נקרא לא עובד? אמר לו, צא ולמד משוק של חמרים. 10 פרסות בזוז אחד, 11 פרסות בתרי זוזה. איך זה? בגלל עוד פרסה אחת לוקחים עוד זוז כמו מחיר של 10. כשאתה מגיע לאיזה סך, אומרים לך מפה קופץ המחיר. אבל זה לא פרופורציונלי. הוא אומר ככה זה, תלמד בשוק. איך זה עובד בשוק? ככה זה עובד. זאת אומרת, מה נאמר לנו פה? נאמר לנו פה שבן אדם השני, הצדיק השני, באמת גם היה יכול 101. אבל הוא עצר ב-100, הוא אוהב לעצור במספר עגול. 100. 101 זה כאילו להתחיל סדרה חדשה. זה שלא מפסיק וממשיך 101, זה נקרא עובד השם. זה שיכול להגיד מספיק, זה לא עבדו. למה הוא אומר מספיק? אם אתה עבד של השם, מה אתה מפסיק אם אתה יכול עוד? למה אתה מפסיק? רואים מפה דבר נשגב. אם אדם עמל עד שהוא לומד את הפרק שלו 100 פעמים, אבל הוא לא בא למדרגה של השני שטרח והתאמץ ללמוד עוד פעם, המדרגה שלו לעומת חברו זה נקרא לא עבדו. רואים מפה דבר נפלא, כמה חשובה התאמצות יתרה. שם זכה שהאבות הקדושים בכל בית ישראל יצאו ממנו. הוא הפך להיות העיקר והתכלית של הבריאה כולה לבורא עולם. על ידו תשוב הבריאה כולה לתיקונה באחרית הימים. ואילו יפת, למרות שהוא התעסק בכל אותו מעשה הטוב לחסות ערוות אביו, כיוון שפעולתו הייתה חסרת שלמות, חסרת הזריזות הנדרשת במעשה המצווה,
הוא נשאר יפת ותולו. רחוק משלמות האדם, רחוק מדרך האמת שזכו לה צאצאיו של שם בגלל התאמצות יתרה. בימות המשיח אמנם תהיה לו אסיפה של כבוד, ויזכה לקבורה על ידי בניו של שם, כמו שאמרו חכמים זכרונם וברכה, אמר לו הקדוש ברוך הוא ליפת, אתה כיסית ערוות אביך, חייך שאני פורע לך, שנאמר ביום ההוא, אתן לגוג מקום שם קבר בישראל. אבל הוא לא יזכה לאור פני מלך חיים, אפילו באחרית הימים. הוא לא יזכה. כי כה גדול הוא ההפרש בין שכר מצווה נעשית בזריזות הראויה, לבין שכרה של מצווה שהיא חסרה את אותה זריזות. כי על כן אין דבר קטן במעשיו של האדם. אין דבר כזה דבר קטן. האדם אחראי בעד כל מעשיו ללא יוצא מן הכלל. אם הוא נכשל ופוגם, אפילו הפגם הקטן ביותר, לא מבטרים לו מאומה ונפרעים ממנו מושלם. ומאידך מרובה מידה טובה. אם הוא עושה מעשה טוב כלשהו, או שהוא מצטיין מחברו בעשיית מעשה טוב, הצטיינות כלשהי, שכרו גדול ונעלה לאין ערוך. לכן נאמר, מה רב טובך אשר צפנת ליראיך. ואמרו חכמים זכרונם לברכה, שכר מצוות בזה העולם אין. כי אין כל אפשרות לשלם שכר של מצווה כמאמרה בטובות העולם. הנה שניים, שני אחים, עשו אותה מצווה. רק אחד התאמץ יותר, תראו לנצח נצחים מה זכה. באחיו, רק מקום קבורה באחרית הימים. בואו אני אתן לכם רק דוגמה, משל, שיצייר לנו לדוגמה. מה זה נקרא? שונה פרקו 101 לשונה פרקו 100. זאת אומרת, באותו זמן נגיד, שניהם למדו, אחד למד 101 פעמים, אחד למד 100 פעמים. זה נקרא שעשה את המקסימום, והשני היה יכול לעשות ולא עשה. עכשיו אני שואל אתכם שאלה. נתנו לכם כוס מלא, מלא. אבל יש סדק קטן למטה, ונוטפת טיפה מדי פעם, ואם זה יעמוד ככה בצד, זה לאט לאט יתרוקן. איך תתייחסו לנושא הזה שנותנים לכם כוס פגום? מלא אבל, מלא אבל פגום שמחסיר טיפה, טיפה מחסיר. איך תתייחסו לחליפה חדשה? אתם לובשים אותה, אבל אתם רואים שחוט יצא החוצה. לא חוט תפירה, חוט מהחליפה עצמה. מה שנקרא בלשון עמזר, דפקט. מה אתם אומרים? זה חליפה שלמה, רק חוט אחד לא נקרע, יצא. זהו. לא מושלם. ומה אומרים לבן אדם? אדוני, זה דפקט, אני לא מוכן לקחת. מה קרה? הרי יכול להיות שאתה תקנה שלם. ואיך שיצאת נתפס לך בגדר ונהיה לך גם חור. אתה לא תזרוק את החליפה. נו, אתה תעשה תיקון אומנותי. אז למה פה אתה זה? כי ככה אתה מבין שצריך לקבל דבר בשלמות. השם אומר אותו דבר, אני רוצה את שלמות הכוח שלך,
שלמות ההתאמצות, שלמות הזריזות, שלמות השמחה. אני רוצה כל צד במצווה שיהיה בשלמות. כמו שאתה רוצה. כמו שאתה רוצה. מביאים לאחד כוס שתייה. לאחד נותנים מלא, כמו כוס יין, ולשני נותנים ככה. העין שלו ישר תרוץ לשלם, ותעשה את ההבחנה, למה לי הוא נתן ככה? אפילו אם הוא לא יגיד כלום. אבל העין שלו רצה לראות מיד את ההבדל. והוא מבין, זה נקרא חסר, והוא נקרא מלא. אז אנחנו צריכים להבין שהקדוש ברוך הוא גם כן רוצה מאיתנו. נתתי לך הכל מלא, עיניים מלא ושלם, אוזניים מלא ושלם, נחירים מלא ושלם, שתיים שתיים מכל דבר. לא אחד, יכול להיות לך אחד, היית מסתכל בעין אחת גם, שומע באוזן אחת ויכול גם לקפץ על רגל אחת. אם כתוב מלכי סבאות ידודו נידודו, גם אתה יכול לדדק קצת, מה הבעיה? אבל הקדוש ברוך הוא נתן לך הכל שתיים, ונתן לך רואה ושש שש, והכל טוב יפה. למה אתה לא משתמש בכל הכלים שהוא נתן, לעשות את המרב והמיטב, בזריזות ובהתאמצות יתרה? קחו דוגמה. בשביל מה קיבלנו חיים? לחיות או למות? לחיות. קיבלנו חיים בשביל לחיות או למות? בשביל לחיות. אז למה אנשים אוהבים למות? לא אוהבים למות? מי שישן עד מאוחר. אתה יכול לקום יותר מוקדם ולחיות יותר. אז למה אתה ישן עוד? אתה מת. בשעה שאתה ישן אתה מת. נכון? זה חלק מהמיטה. אם אתה ישן 8 שעות ביממה, אז מתוך 70 שנה לערך, אתה 24 שנים מת. כשאתה ישן אתה נהנה מהחיים? אתה נהנה מהמיטה. איזה חיים? מי חי פה? הגופה שלך שוכבת עם פיג'אמה והנשמה עלתה למעלה. מי חי פה? מי חי? רק שאתה קמת חי. ולא תמיד. רשעים גם חייהם נקראים מתים. אבל אדם שקם חצות לילה אקום להודות לך. דוד המלך היה מלך יכול לישון עד שעה 9 בבוקר. והוא חצות לילה קם. 9 שעות לפני הזמן. שהוא יכול לקום בתור מלך. חצות לילה אקום להודות לך. נשמה שנתת בי. תהורה. אתה נפחת, אתה יצרת, אתה בראת. מודה לשם. למה הולכים לישון? בשביל לקום. אז אם אתה יכול לקום, בשביל מה אתה ממשיך לישון? הרי המטרה לישון זה לקום. קום. ואם מלאך של השינה לא מפריע, מה אתה עושה את העבודה בשבילו? יש שר של השינה. וקמת באמצע הלילה. בשביל מה אתה חוזר? בשביל מה אתה חוזר? המומחים אומרים שהאדם ישן בלילה כל מנה של שינה 1.5 שעות. אם הוא קם בפרק הזמן של 1.5 שעות, זה כאילו ישן לילה שלם. כל 1.5 שעות יש מנה. אז אם הוא יודע לקום, בדרך כלל קמים כמה פעמים בלילה, מסתובבים, מתפחים, קמים לשם, לפה. אם הוא קם וניצל את זה,
השרב הוא חי יותר. נפוליון היה ישן שעה אחת בלבד. למה? הוא אמר, עד שנהייתי נפוליון, אני אלך לישון. כשאני ישן, אני ככל האדם. רק כשאני ער, אני נפוליון. חוכו. אבל אנחנו אוהבים לישון. מה זה אוהבים לישון? אוהבים למות. מת למות. אולי הוא יתפוס חלום טרמפ. אולי. רוב החלומות הם רעים. וזה סימן טוב. מי שחולם חלומות רעים זה סימן טוב. שעוד רוצים לעורר אותו, שישוב בתשובה. אם הוא חולם חלומות רק טובים, זה כמו פרה שמאכילים אותה לפני השחיטה. אבל בכל אופן, אין מצווה לחלום חלומות. יש מצווה לחיות, לקום ולעבוד את הבורא. אז אם בן אדם קם בזריזות, כמו שכתוב באברהם, וישכם אברהם בבוקר, זה מראה שאתה מתאמץ בעבודת השם. אתה רוצה לרוץ לפני הקדוש ברוך הוא ולהראות לו, אני סס ושמח לעבודתך. ססים ושמחים לעשות רצון קונם. אדם צריך לרוץ אחרי מצוות כמוצא שלל רב. אם היו אומרים שנפל עכשיו ארגז מלא מטבעות זהב ממסעית, אחד לא היה פה. הייתי יכול לדבר לבד. אפילו הזגנים היו רצים. למה? כי הם מבינים, זה שלל רב. אבל הנה אתם רואים הפרש באותה מצווה. התאמצות טיפה יותר, לא אומרים לנו אפילו כמה הפרש. התאמצות יתרה שהפסוק כתוב ויקח שם, לא ויקחו. כמה העניק זכויות לדורי דורות, עד סוף הדורות, לכל צאצאיו של שם שאנחנו מבניו, מצוות ציצית, וירושת ארץ ישראל, ובניין בית המקדש, והשראת שכינה, וכל הטובות שרק אפשר להבין, וכל תכלית הבריאה, ומשיח צדקנו, הכל הכל תלוי במה? בהפרש קטן של התאמצות במצווה. עכשיו צאו וחישבו מה גודל השכר של מי שארגן את ההרצאה. הוא התאמץ יותר מכולם, אתם התאמצתם לבוא, אבל הוא התאמץ להביא. או, זה הפרש גדול. זאת אומרת, הוא גרם שכל אחד התאמץ לבוא, וכל אדם שהתאמץ לבוא מגיע לו שכר, חוץ מהדברי תורה שהוא שומע, וחוץ מהזמן שהוא לא מדבר לשון הרע, ולא רואה טלוויזיה, ולא שומע שטויות, ולא מקשקש, ולא מבטל את הזמן. הוא גם שומע דברי תורה, ואפשר שהוא מתחזק, ואפשר שהוא ילמד מזה, ואפשר שהוא יעשה, וכן הלאה. על כל זה יקבל שכר, ועל כל פסיעה והמרחק שהוא הלך. הכל הכל הולך בחשבון, הכל הכל. בשמח, בראשון, בסוף, הכל בחשבון. אז כל אחד מקבל כפי מה שהוא השתדל. ומי שהשתדל להביא את כולם ולפרסם ולהודיע ולהרים טלפונים ולהדביק מודעות ולממן ולעשות ולדאוג, וואי וואי וואי. וכל זה לרפואת חסיה שושנה בצרה, רפואה שלמה. אז עכשיו תבינו, יהודים יקרים, מצווה זה לא דבר פשוט. חושבים שמצווה זה דבר פשוט, בכלל לא. הנה דבר אלמנטרי, דבר ברור, אבא שלהם שוכב, והוא נמצא במצב לא יפה בכלל, והם קלטו את זה בזווית העין, ומיד הבינו שלא משאירים אבא במצב כזה, ומתכופפים לקחת הסמלה בשביל לחסות אותו, ואחד יתאמץ יותר, תראו כמה שכר. כמה שכר? זה מצווה אחת, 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 אחת. וזה לא מצווה שחייבים. זאת אומרת, זה לא מצווה שכתוב שאנחנו חייבים בתרי"ג מצוות, נגיד, כן?
זה כיבוד אב ואם, זה מצוות חסד, זה פה ושם, אבל אין מצווה חיובית כזאת, נגיד שאדם חייב, אתה צריך לעשות כך וכך וכך וכך. מכל מקום, רואים מה גודל שכרה. עכשיו כל מצווה מצווה שהשם ציווה ומצפה מאיתנו שנעשה אותה. כמתכונתה, כמאמרה, כתוב כל העושה מצווה כמאמרה, אין מבשרין אותו בשורות רעות. אם בן אדם עושה מצווה אחת כמאמרה, כמו שצריך לעשות אותה בשלמות, לא מחפף בה, עושה בה כמו שצריך והכל, על כל צדדי ההלכה, לא מבשרים אותו בשורות רעות. לאנשים אין ערך למצווה. מצווה זה לא יעלום. זה נצח נצחים. אי אפשר לתת שכר על מצווה אחת. מצווה אחת שיעשה בן אדם, ויבקש תמורתה, אי אפשר. אם ייתן לו שם את העולם הזה, ייתן לו את הגלקסיות, ייתן לו את הכל, הכל הקוסמוס, הכל ייתן לו. הכל שלא בטאבו רשום עליו. לא שילם לו הקדוש ברוך הוא. אי אפשר לשלם. למה? זה ל-70 שנה, 80 שנה, 100 שנה. כך, אחרי זה עומד. מזה לא יישאר לו כלום. מצווה שכרה הוא נצחי. נצחי. אז איך אפשר לפרוט את זה בכסף של העולם הזה? אי אפשר. אי אפשר לתת לבן אדם שכר מצווה. לכן שכר מצוות בזה העולם אין. אבל אנשים לא יודעים להעריך את המצוות שמתגלגלות לידינו. מצוות שמתגלגלות לידינו. כמה אדם יכול לעשות מצוות בלי סוף, בלי סוף, בלי סוף. נוח. איש צדיק תמים היה בדורותיו. אתם יודעים מה זה צדיק בסדום? אדם שנמצא בסדום והוא צדיק, אתם מבינים? אדם בשיקגו חסיד, אתם מבינים? זה בלתי אפשרי, לא נתפס. איך בן אדם לא מתקלקל מהאווירה? כולם רשעים, כולם עובדי עבודה זרה, כולם גנבים, כולם חמסנים, כולם עוברים על עריות. מה עולם הכי דפוק שהיה? דור המבול, אין להשאיר. לא משאירים אנשים כאלה, לא משאירים. מוחים אותם מן העולם. לא משאירים. יש רק אחד צדיק. צדיק תמים בדורותיו. נו, התורה מעידה עליו שהוא איש צדיק תמים. אבל אומרים חכמים זכרונם ברכה, אילו היה בדורו של אברהם אבינו, לא היה נחשב לכלום. לכלום. לא כמו ההפרש בין שם ויפת. לכלום. תקשיבו, הקדוש ברוך הוא מטיל עליו משימה. אומר לו, מהיום אתה נגר. אתה בונה תיבה. איפה אתה בונה תיבה? במרכז העיר. למה במרכז העיר? כי אני מביא מבול. במבול ירים את התיבה. טוב. נוח שומע לקדוש ברוך הוא, מזמין קרשים, מגיעים סמי טריילרים עם קרשים, מפרק את הסחורה, ומתחיל לבנות. שואלים אותו אנשים, מה אתה עושה? אומר, אני בונה תיבה. תיבה בשביל מה? השם יביא מבול. מה זה מבול? הוא יחסה את כל העולם במים. במה איתנו? אתם תטבעו. ומי יישאר? אני. ולמה אתה בונה תיבה כזאת גדולה? אומר, בשביל להכניס בה את החיות והבהמות והעופות. ואנחנו לא? אומר, אתם כן. אם תחזרו בתשובה. אם לא תחזרו בתשובה, הבהמות והחיות והעופות יחיו, ואתם תמותו. שוחקים עליו. זה
השתבש. עובד שבוע, שבועיים, חודש, שנה, כולם לוקחים את הילדים לראות את נוח. טיול. זה אטרקציה עכשיו. בונה טבע. איפה? במרכז העיר. שנתיים, שלוש. נהיה כבר סיורים מכל העולם. תיירות מגיעה. נוח בונה טבע. 10 שנים עוברים, אומרים לו, נוח, איפה המבול? הוא יבוא, אתם תראו. 20 שנה עברו, נוח, מה עם המבול? בוא יבוא, אתם תראו. 30 שנה, כבר מתו הם ששמעו. הלכו, כבר הנכדים באים, כבר הם עשו. חברת אוטובוסים וטיולים והכל. 40 שנה עברו. 60 שנה עברו. בנוח רציני. מדבר רציני. יהיה מבול. רק אני אכנס לטבע. עם הבהמות והחיות והעופות ואתם תמותו. תחזרו בתשובה. צוחקים עליו. עושים עליו קופה ונוסעים. עולים לאוטובוס נוח להתראות שנה הבאה. מאה שנה אין מבול. 120 שנה מתחיל טפטוף. אתם רואים, אמרתי לכם, הנה זה מתחיל. הרי 120 שנה, איזה בן אדם, תביא לי נגר שמוכן לבנות רק פרויקט אחד טבע 120 שנה, וכל מי שיבוא להסביר לו שיהיה מבול, וצוחקים לו בפנים, ועושים עליו כסף, והוא ממשיך. צדיק או לא צדיק? אין כזה, לא תמצא כזה. לא תמצא כזה דבר. עכשיו, אחרי שהוא נהיה נגר ראשי, עכשיו הוא קיבל מינוי להיות בתפקיד בינלאומי. בינלאומי. מה התפקיד המכובד שהוא קיבל? להיות מנכ״ל גן החיות התנ״כי העולמי. והוא נכנס לטבע והוא מנהל גן החיות. עכשיו יש לו קומה בשבילו, יש לו קומה בשביל החיות והבהמות והכל, ויש קומה אחת, אני לא אגיד לכם מה יש שם, אבל עולה משם הריח. השם ירחם. עכשיו הוא במשך 12 חודש, משפט רשועים בג'הנום, 12 חודש, הוא צריך עכשיו להאכיל את כל בעלי החיים ואת כל העופות ואת כל הבהמות, כל אחד בשעתו, וכל אחד צריך לאכול משהו רגיל. הוא לא ישן שנה. הוא ואשתו, בנה וקלותיו. 8 אנשים בטבע. כל הזמן סביב השעון. אתם מבינים מה הריח שהיה שם? אם תחיה רק ליד פרה, אתה והיא באותו מקום. פרה אחת, לא שתיים, אחת. אתה לא יכול. אתה לא יכול. ועוד שהיא מתעטשת ומשפריצה הכל ככה. אתה לא יכול. והוא צריך להיות עם כל הבהמות והחיות, עם כל הסרחון של הגוף שלהם, שלא לדבר על מה שהן מוציאות. הוא צריך גם להעביר את כל מה שהם עשו לקומה למטה. שנה. פעם אחת הוא אחר לתת לאריה לאכול בזמן, נתן לו חלעה, עשה אותו נחה. הוא יצא נחה מן הטבע.
אפילו שאתה המנכ״ל של גן החיות, אוכל בזמן. ואפילו שזה בהתנדבות. יש צדיק כזה, אתם מכירים אחד כזה שעבר כזה גיהנום בחייו, והציל את העולם, אנחנו חיים בזכותו. הוא הציל את העולם, אם לא היה, הוא לא היה עולם. אבל כל המבול נקרא על השם שלו, מנוח. אתה הבאת את המבול על כל האנושות. אתה צדיק התמים, אתה. למה? כי אתה לא החזרת בתשובה אותם וגם לא התפללת עליהם. אתה רק הודעת כמו מודיעין. אבל אתה לא פעלת בשביל להחזיר אותם בתשובה. לא משכת אותם, לא שכנעת אותם, לא הבאת אותם להכרה. רק הודעת להם. לכן אם הוא היה בדורו של אברהם אבינו לא היה נחשב לכלום. למה? אברהם היה בדור גרוע ביותר. כולם עובדי עבודה זרה. אבא שלו סוחר גדול של עבודה זרה. תרח. נו, אבל הוא היה אברהם העברי בעבר אחד וכל העולם בעבר השני. והוא התמודד מול כולם. לא פחד. אמרת מה שלא להגיד, שבר את הצלמים עד שאבא שלו מסר אותו לנמרוד שיטפל בו. ומה עשה נמרוד? אמר לו, תשמע חביבי, או שאתה תשתחווה לצלם, או שאני זורק אותך לכבשן האש. אמר לו, אברהם אבינו, תגיד לי, למי אתה עובד? אמר לו, אני עובד לאש. אמר לו, אז אם אתה כבר עובד לאש, היה יותר ראוי שתעבוד למים. למה? כי המים מחבים את האש. אמר לו, אתה יודע מה? אני אעבוד את המים. אמר לו, אבל אם אתה תעבוד את המים, אז כדאי כבר שתעבוד את הענן, כי הענן נושא את המים. אמר לו, אני אעבוד את הענן. אמר לו, אבל הענן, הרוח דוחף אותו. אז תעבוד את הרוח. אמר לו, אני אעבוד את הרוח. אמר לו, אבל אם אתה כבר עובד את הרוח, האדם נושא את הרוח. אז תעבוד את האדם. אמר לו, תגיד מה, אתה מסתלבט עליי? אני עובד את האש ואני אזרוק אותך לבפנים עכשיו. וזרק אותו לכבשן האש. בא גבריאל המלאך לקדוש ברוך הוא ואמר לו, ריבונו של עולם, אני יורד להציל את אברהם. ואמר לו, לא, אני יחיד בעולמי והוא יחיד בעולמו. ואין ראוי להציל אלא יחיד ליחיד. וירד השם להצילו, בכבודו ועצמו. וככה יצא אברהם אבינו מכבשן האש מאור כסדים. מהאור, מהכבשן של כסדים. ואברהם לא הפסיק. והקהיל קהילות. וקרא בשם השם. ועורר את העם ואת העולם. ואת כולם. ורץ ממקום למקום. ופתח אוהלים. פתח אוהלים, והשקע אנשים, והכיל אנשים, ונתן להם לשונות בחרדל. מה לא עשה בשביל שאנשים יכירו את הבורא יתברך? הקדוש ברוך הוא אמר, מאדם כזה אני בורא ובונה אומה שלמה שתכיר באלוקים בסוד הייחוד הגדול, והיא תביא את התורה לכל העולם כולו. זה עם ישראל. אנחנו בניו של אברהם אבינו,
שהוא נכד של שם, וזה בזכות המצווה של ההתאמצות היתרה של שם. אז אתם מבינים מה זה מצווה בכלל? מצווה זה אוצר בלום שאין כדוגמתו. ואפשר לעשות מצוות בלי סוף. כל ברכה שמברכים על משקה, על פרי, על אוכל, זה אוצר בלום, זה להיפגש עם הקדוש ברוך הוא. ברוך אתה. למי אומרים? לקדוש ברוך הוא. כשאומרים אתה, למי אומרים? למי שנמצא לפנינו. מי שנוכח לפנינו. בהווה. ברוך אתה. השם, מזכירים את שם השם, שם הוויה ברוך הוא. אלוקנו במיוחד, אלוקנו במיוחד שמשגיח עלינו, אלוקנו, נו, נו, נו. מלך העולם, שמולך בכל העולמות כולם, שהכל נהיה בדברו. איזה כיף להגיד ברכה, כשמבינים מה אומרים. ברוך אתה, אתה מקור הברכות. אתה המקור של הברכות. כשמברכים, משרים ברכה על המשקה, משרים ברכה על המאכל, על הפרי, וכשאוכלים אותו, מתברכים. גם נהנית וגם זכית. אבל אם אמרת, ברוך אתה, מה עשית? זלזלת בקדוש ברוך הוא, זלזלת בברכה, זלזלת במתנה. אחד בא אליך לחתונה, מביא מתנה ככה, התאמץ, סוחב משהו, 20 קילו. אתה רואה את זה, אומר לו, שים שם, שים שם. כן, מה? מה? הוא אומר, שמע, הבאתי לך, שמעתי, שים שם, שים שם, שים שם. איזה זלזול, בן אדם טרח, הכין, עשה הכל, ואתה מעיף את זה ככה. עד שאתה אוכל את המנגו, אתה יודע כמה עבדו עליו. ואתה מברך ברפני יועס ככה, צ'יק, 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 צ'יק. אבל את המנגו אתה אוכל לאט. למה? כי אין ערך למצוות. לא יודעים מה זה מצווה. ואחרי שהבנו מה ההפרש בהתאמצות, בהתאמצות, יש סיפור ידוע מאשתו של הגאון מווילנה שהייתה הולכת עם חברתה, בת גילה, סקנות היו. היו הולכות לעשות חסדים. והיו הולכות לטרים. משפחות, אנשים, לכל מיני ענייני חסד. והם סיכמו ביניהם שמי שתיפטר ראשונה, תבוא ותספר לחברתה מה דינה בעולם הבא ומה דינה של השנייה שנותרה. אשתו של הגאון נפטרה ראשונה. ב-30 היא באה אליה. ואמרה לה שהעולם שלה, של זאת שנשארה למטה, הוא גדול ועצום לאין שיעור. אבל העולם שלה, של אשת הגאון שנמצאת למעלה, הרבה יותר ממה ששלה. היא אומרת לה, למה? אבל עשינו בדיוק אותו דבר. היא אומרת, כן, אבל פעם אחת אני הכנסתי את ה... שלשלתי את הכסף בתיבת הדואר לבד. בגלל התוספת הזאת שעשיתי כך, שכרי בשמיים לאין שיעור, לאין שיעור. זאת אומרת, פעולה אחת יתרה, אחת יתרה, מעניקה שכר אינסופי. אבל אנשים לא יודעים. אנשים לא מעריכים מה המתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו בחיים חיותנו. כמה אבא מעריך ילד שמתאמץ ללמוד? לא בשעות הלימודים, מעבר לשעות הלימודים. כשילדים אחרים משחקים, הוא יושב ללמוד, תופס ספר. איזה עושר יש לו? בורא עולם הוא גם אבא. כשהוא רואה שאנחנו על חשבון הזמן, שהיינו יכולים לעשות משהו אחר, מה שרוב העולם עושה, אנחנו תופסים ספר ולומדים ומשתדלים,
או רצים לעשות חסד, גמילות חסדים, או צדקה, או כל דבר אחר, כמה הקדוש ברוך הוא משתבח בזה. והוא משלם על זה חבל על הזמן. חבל על הזמן. אבל צריך לדעת להעריך. עכשיו אני שואל אתכם שאלה. חיי אדם, כמה הם חשובים? חשובים לאין שיעור, נכון? עד שמחללים שבת ויום כיפור בשביל ספק נפשות, ספק נפשות, מפקחים את הגל אפילו על ספק נפשות. אם יש בן אדם בן 95, שהבן אדם הזה הולך עכשיו בשבת במנחה, ונפל עליו גל של אבנים וכיסה אותו, בן 95. מגיעים עכשיו הצלה, ויש להם שאלה בהלכה, האם עכשיו מסירים מעליו את האבנים? או לא? כי הסבירות הוא שהוא מת. בחור צעיר אם יפול עליו גל אבנים, ויקבר תחתיו, סיכוי קלוש ביותר שאפשר להוציא אותו חי, ואם כן, אז הוא יחיה עוד כמה זמן ואחרי זה. בן 95, אין סיכוי. מה הדין? מחללים עליו את השבת. למה? אולי הוא חי. אז כמה הוא יחיה? אפילו דקה. הוא יכול עוד להרהר ולומר שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. מחללים את השבת. מחללים יום כיפור. כי רגע אחד של יהודי, רגע אחד של יהודי, שהוא יכול להרהר בתשובה, הוא קונה את העולם הבא. קונה את העולם הבא. הזוהר הקדוש אומר, שרשע, שהרשיע כל ימי חייו, עשה רק עבירות, שום מצווה, כופר ואפיקורוס, מנעץ השם. אם היה לו פעם אחת בחייו הרהור תשובה, פעם אחת, לרגע אחד, ולא עשה איתו כלום, רק היה לו הרהור. באמת? סופו שהוא יעלה מהגיהנום, בגלל הרהור אחד. הוא יסבול כמה שצריך, ינקו אותו כפי שראוי, אבל בסוף, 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 הוא יעלה משם. הרהור. הרהור, אתם יודעים מה זה הרהור? אז עכשיו אני שואל אתכם שאלה. יש פה אישה חולה במצב קשה. וכל יהודי ויהודיה פה, שיהיו מוכנים לקבל על עצמם מצוות, לעשות, לרפואתה, יכולים להציל את חייה. אם בשביל דקה של חיים, דקה, מחללים שבת ויום כיפור, לתת אפשרות ליהודי עוד דקה, ואפילו יצטרכו לחלל את השבת 100 איש, מחללים. אז לעשות מצווה שזה בלאו הכי זכות בשבילנו, ועוד בשביל להציל נפש יהודית, ושהיא הבת של הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא משלם בגדול, וראינו איך אפילו על התאמצות קטנה, אז כמה ישלם לנו הקדוש ברוך הוא, ואפשר שיחיה אותה. במי זה תלוי? ברצון הטוב של כל יהודי ויהודייה שנמצאים כאן. לפני כמה ימים הייתי בהרצאה. ובהרצאה בא אבא והביא את הבן שלו, חולה במחלה, בגזע המוח. ילד בן 6 כמדומני, העלה אותו לבמה, מי שראה אותו מזדעזע.
ואין הרבה זמן, אומרים הרופאים, גזע המוח זה מסובך, אי אפשר גם לנתח וכו' וכו'. ביקשתי מהציבור, מי מוכן לטענות 40 יום תענית לרפואתו? תוך מספר דקות, 30 איש ואישה קיבלו על עצמם תענית 40 יום לרפואתו. חוץ מעוד דברים שקיבלו על עצמם. אפשר להציל חיים עם זה. זה מראה את ההחשבה והחשיבות של החולה בעיני אנשים. זה הסנגוריה הכי גדולה שיכולה להיות בשמיים. כמובן שאפשר ללמוד תורה, וכמובן שאפשר לקבל מצוות מסוימות, וכמובן. אבל עצם זה שאדם מוכן לסתום את הפה שלו מהנאות העולם הזה, בשעה שהשני חולה, ונמצא על מצב קשה, ויכול להיות ערס דווי, והוא תלוי רק בחסדי יהודים, שהם בריאים ושלמים ויכולים לפעול, אפשר להפוך גזרה על פיה. ואני רוצה להראות לכם מה אפשר לעשות עם תענית של 40 יום בסרטון קצר שנקרא המת, לא המת, חיו יחיה, תחיית המתים. בבקשה. שמי מיכאל, מיכאל אליאב, זאת אשתי שני. אנחנו בני 27, התחלנו להתחזק לפני בערך כשלוש שנים בזכות הדיסקים של הרב אמנון וההרצאות שלו, הרב אמנון יצחק. אנחנו רוצים לספר לכם על הנס שקרה לנו על הבוקר, נס שאין כמוהו, תחיית המתים ממש. התקדמה מאוד יפה מרגע שנכנסנו לחדר לידה. באמת הכל התחיל כמו שצריך והיינו מרוצים מהכל, מההתקדמות. היה אמור להיות לידה רגילה, פשוטה, כמה שאפשר. עד שזה התחיל להסתבך עם זה שבמי שפיר היו מים קוניאליים, שזה נכנס לריאות של התינוק. זה הקשה עליו לנשום, וממש לקראת הסוף כבר הוא היה צריך לצאת, והדופק שלו היה נעלם מדי פעם. זה היה בלחץ והרבה עזרה מהרופאים, ואני התאמצתי כמה שיכולתי. החילו לעשות לידה כמה שיותר מהר, לדחוף שהתינוק יצא, שזה לא יפגע לו בדופק. בשלב מסוים נעלם הדופק והוא הפסיק לנשום. עוד פעם אני מבקש, התינוק הנולד שאני בת שבע, השם יציל אותו שיחיה בעזרת השם. אמן. הלידה נתקעה, לא היה כבר צירים שיכולים לעזור לדחוף, רק כוח מה שאשתי הייתה יכולה לעשות. בגלל שהזמן היה מאוד קצר, כי הילד כבר לא נשם, זה הביאו דחוף בקום בשביל לשאוב אותו משם כמה שיותר מהר. כל התהליך הזה בערך רבע שעה, בערך 20 דקות, עד שהתינוק יצא. ובאו עוד רופאים, ועל הלידה הזאת היו בערך 4 רופאים, ועוד מילדות מסביב. המצב הסתבך, ברגע שהתינוק יצא, אני עמדתי בכניסה לחדר, ואני שומע שמברכים את אשתי, כל הכבוד, זהו, לחץ טוב, הוא יצא, אחרי שחתכו ושאבו את התינוק מבקום. בסופו של דבר, התינוק יצא, ומברכים אותה על זה. אבל אני
אני לא שמעתי בכי של תינוק, הבנתי משהו לא בסדר, אני לא ידעתי בדיוק מה קורה שם. בזריזות קרו את חבל הטבור והניחו אותו שם, ואני רואה כמה רופאים בלחץ מטפלים בו, ופתאום כל החדר נהיה כמרקחה ולחץ מטורף היה שם, ואני פתאום מבינה שמשהו לא בסדר עם התינוק, אז אני שואלת את הרופאים אם הכל בסדר, ואף אחד לא עונה לי. ואני מחבקת את הרבנית, ואני מסתכלת עליה, והיא מרגיעה אותי, ואומרת לי, הכל יהיה בסדר, בעזרת השם. ואני שואלת את הרופאים עוד פעם, הכל בסדר, הוא חי? אף אחד לא עונה לי. ככה במשך כל הזמן שהם טיפלו בו, אף אחד לא נתן לנו תקווה שהכל בסדר. הם כן אמרו, מדי פעם הרופאים בודקים אותו וכבר יודיעו לך. סגול, כהה, חום כהה כזה, שהוא לא זז. אני ברגע הזה אומר, הוא לא נושם, ואני מבין שמשהו... באותו שנייה חשבתי חרב עולמי, אני יצאתי שתי צעדים החוץ לחדר, פתאום התחלתי לא להרגיש את הגוף מרוב, כאילו ידעתי מה קרה, והבנתי באותו רגע. אמרתי לרבנית, זה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות, אני כל כך... השתדלתי כל ההיריון לשמור על עצמי, הייתי קמה בבוקר עם בעלי לשמוע את ההרצאות שלה. שהוא חזר בתשובה, הוא נהיה חי. ולא לשמוע שירים, ולא להסתכל בדברים שלא צריך כדי שהילד הזה יצא צדיק. לא יכול להיות שזה ככה. באותו זמן, כבר בערך רבע שעה, הוא היה בלי דופי. ממש היה לי קשה להאמין למקרה, לא האמנתי שזה יכול לקרות, שזה הריון 9 חודשים, וכל כך אתה מחכה לזה, וזה ילד ראשון, ואתה מחכה כל כך, ופתאום מוציאים לך פשוט גוש בשר כזה שלא זז, ואתה לא יודע איך לקבל את זה. תינוק ממש יצא מהבטן, לא תינוק חי. והרופאים גם לא דיברו עם אף אחד, היו בלחץ, התחילו לעבוד מהר על התינוק ולנסות לעשות לו אחייה והנשמה, ואחד מנקה לו את הריאות, אחד לוחץ לו במקומות, אחד מכניס לו מחט עם אדרנלין ללב. כמה דקות אני לא מצליח להירגע, אבל פשוט אחרי כמה דקות פשוט התאוששתי, אמרתי לעצמי, אין, לא יכול להיות שזה קורה לנו, לא יכול להיות שזה קורה לנו. והתחלתי לפתוח באשם, אמרתי, אין, הקדוש ברוך הוא, אני יודע שהכל יהיה בסדר, דבר כזה זה רק מהרב, מהשיעורים בבוקר, של אמונה בביטחון, שפעמיים למדנו את השער הזה עם הרב, וזה חיזק אותי, וזה נתן לי כוח, לא רק בזה, לדברים אחרים, גם הרבה, אני ראיתי הרבה ניסים ונפלאות, זה שינה לי את החיים, האמונה הזאת ושאר הביטחון הזה, זה שינה לי את החיים, מאלף עתה, ופה זה היה הניסיון הכי גדול שלי, ואני לא אשקר, לא אמרתי פה במיליון אחוז, אבל כשאמרתי את זה וכשאימנתי את זה, ואני הולך במסדרון הלוך קדימה אחורה, ואני אומר, הקדוש ברוך הוא, אני מאמין בך, אני יודע שהכל יהיה בסדר, לא יכול לקרות דבר אחר, הכל יהיה בסדר. נכנסתי לחדר אשתי וצעקתי לה, אל תדאגי, הכל יהיה בסדר, הוא מחיה מתים, אמרתי לה, אל תדאגי, הכל יהיה בסדר. אמרתי לעצמי, אני אקבל כיסוי ראש, ובעלי בא לידי ואומר לי, אני מקבל על עצמי גם ללמוד 6 שעות, ואני מבקשת מהרבנית שתתקשר לרב ותגיד לו, אולי הרב יכול לברך אותנו, הברכה שלו תמיד עוזרת. אנחנו אין לנו מספיק זכויות שאלוקים יעשה לנו כאלה ניסים. אולי בזכות הרב אלוקים יעשה לנו פה איזה ניס. אילו אחיה 1,000 שנים, לא אוכל ששלם תודות לו. אם ישלחני למרחקים בחצי הלילה, רק שנייה, זה דחוק בית חולים. כן. טוב, מה קורה שם? וכרגע מה מנסים לעשות? בסדר, אני לוקח בעזרת השם תענית 40 יום להצלתו בעזרת השם יתברך. בסדר. מי שרוצה, הילד יצא בלי דופק, תינוק שנולד. מי שרוצה לקחת עליו לרפואה, בבקשה. אשריך לחיי עולם. אשתי
אשתו של הרב הייתה ליד אשתי, הייתה עוזרת לו, והיא שלחה לו הודעה, והרב קיבל על עצמו באותו רגע 40 יום תענית, ועוד שני אנשים קיבלו על עצמם שם לידו, ואני אמרתי להשם, השם, אני מקבל על עצמי 6 שעות ביום לימוד תורה, ועוד 40 יום תענית גם, אחרי ששמעתי שהרב קיבל, גם אני 40 יום קיבלתי. אשתו של הרב, הרבנית, שתהיה בריאה, צדיקה, מדהימה, כמה היא חיזקה אותי וכמה היא עזרה לי, בלי התמיכה שלה, אני לא יודעת אם היה לי כוחות לעמוד בזה. אחרי כל הקושי של הלידה, הלידה הייתה מספיק קשה, והיא עוד היה לה את הכוח לחזק אותי ולהגיד לי שהכל יהיה בסדר ושאלוקים יעזור ולקרוא תהילים. והיא בעצם נתנה לי גם את הדוגמה כמה אני צריכה להיות חזקה. בחיית הבן שלנו, והרופאים הצליחו להזיר את הדופק שלו. אחרי בערך 20 דקות אני שמעתי ככה מוניטור פתאום מתחיל לצפצף לעניין ולא צפצוף אחד שלם. אחר כך בעלי בא ואומר לי, מאמי בסדר, הכל בסדר, יש לו דופק, הוא נושם, הכל בסדר, תרגי, שמעתי אותו בוכה. ואז אנחנו התחלנו כמובן לבכות ולהודות לאלוקים, כי היה לנו פונס גלוי, זה לא היה... היה מפונס גלוי, התינוק ממש היה, יצא מהבטן, לא תינוק חי. עוד יותר פלא, שחי כל כך הרבה זמן שהוא לא נשם, אחרי שעשו לו בדיקות ולקחו אותו לטיפול נמרץ של תינוקות, אחרי ייעוץ בין הרופאים, וראו שהוא לא צריך טיפול מיוחד, שהוא הכל בסדר, רק צריך השגחה קצת יותר רצינית, אבל הוא יהיה בסדר, ואין לו שום פגיעה, לא במוח, שמוצבים כאלה, בגלל שלא מגיע חמצן למוח, אז יכול לפגוע במיוחד אצל תינוק. ברוך השם, לא נפגע לו שום דבר, והוא זז, והוא בוכה כמו שצריך, ברוך השם, אין, שבח לאל, שבח לאל. הקדוש ברוך הוא הכין אותנו הרבה הרבה זמן למקרה הזה, לניסיון הזה. נס גלוי, הרופאים עצמם היו אמונים. הרופאים עצמם לא יכלו להירגע אחרי זה. והיו שם מלא הרבה רופאים בחדר, וכולם ראו את הנס הגלוי הזה. אני לא יודע איך להודות לרב, עוד לא הספקתי עוד להודות לו על החיים שהוא נתן לי ולאשתי שחזרנו בתשובה. אני כבר צריך להודות לו על החיים של תינוק שנולד, שהוא קיבל על עצמו 40 יום לזכות שהוא יחיה. אז ככה שכבר כל המשפחה שלנו חייבים לו את החיים שלנו. ובעזרת השם יהיה סנדק. בעזרת השם, השם יזכה אותנו שהרב יהיה סנדק. ושהרב יבחר לו שם בעזרת השם, השם שהוא יחליט, זה מה שיהיה, אנחנו לא אכפת לנו, שהרב יחליט, מתבטלים לגמרי בעניין הזה, שהוא יחליט איזה שם שהוא רוצה, זה מה שיהיה. כי זה, יש לו חלק גדול בילד הזה, זה הילד שלו בדיוק כמו שלנו, ושל הרבנית גם. ותודה רבה לכם, ותתחזקו ותיקחו את זה, כי לא מובן מאליו כל הדברים האלה, כי כל יום ויום, עוד מתנה מקדוש ברוך הוא.
תודה. כן, אז רואים 40 יום תענית יכול גם להחזיר מת לחיים. אחרי 20 דקות, בלי פעילות מוחית, בלי נשימה, בלי כלום. אז ודאי לפני מקרה כזה אפשר להועיל הרבה מאוד. המנוח הרב יעקב יוסף, זכר צדיק לברכה, נתנו לו 3 חודשים לחיות אחרי שהתברר שיש לו את המחלה בלבלב. והוזמנתי לתת הרצאה אצלו בבית הכנסת, וביקשתי מהמתפללים שיקבלו על עצמם תעניות לרפואתו. קיבלו 55 איש תענית לרפואתו, אחר כך הייתי בית כנסת אחר, עוד 110 בערך, והוא ערך ימים עוד 2. וזה מקרה שהיה, לצערנו הרב, כשזה מגיע למקומות כאלה, לא ניתן לעשות שום דבר, רק נס. אז אפשר לפעול, אפשר לעשות. השאלה אם יש פה יהודים שמוכנים למנוע מעצמם מאכל ומשתה מעמוד השחר עד צאת הכוכבים לרפואתה של חסיה שושנה בת שרה. אלה שיקבלו על עצמם, אני אברך אותם בעזרת השם יתברך, שהשם ישמור עליהם בבריאות שלמה ואיתנה תדיר. מי מוכן לקבל עליו תענית 40? הנה היהודי הראשון, הנה היהודי השני, הנה השלישי, הרביעי, החמישי, השישי, השביעי, השמינית. יפה מאוד. תורידו אלה שראיתי, השמינית. 8 יהודים. הנה התשיעי והעשירי, אשריכם ישראל, רחמנים, בני רחמנים. 10 יהודים מקבלים עליהם 40 יום תענית. זה אומר שכבר יש 400 יום תענית. 400 יום תענית כבר. תבינו מה זה. הכוח שלכם אדיר להפוך את הגזרה לחלוטין. הכל תלוי ברצון של יהודים, בהתאמצות שלהם לעשות למען אחים ואחיות. והשם יציל את אלה שרוצים להציל, שהמתפלל על חברו נענה תחילה. 11 אשריך ואשרי חלקך. 11 יהודים שמקבלים על עצמם תענית 40 יום. לא מתענים בשבת, לא מתענים בראש חודש ולא בחג. ביום שישי מתענים עד אחרי הקידוש. אחרי הקידוש אוכלים ושותים. בלילה, כל הלילה אפשר לאכול ולשתות עד עמוד השחר. מי שמתרגל לזה אחרי מספר ימים, מרגיש כיף שאין כדוגמתו, פטור מלפתוח את המקרר. מרגישים בריא וחזק, אין לכם מושג. אנשים גם שעובדים בעבודות מפרכות, כגון נהגי מסעיות, בשמש, בחום, בקיץ, בימים הארוכים עברו את זה, יש כאלה כבר עשו למעלה מ-100 ימים. יש כאלה שרצו לקצר תהליך, עשו 3 ימים רצוף יום ולילה, שזה נחשב 40 יום. יום ולילה, ביום ולילה, ביום ולילה, לא אכלו ולא שתו,
זה נחשב 40 יום רצוף. רבותיי, האבא של הילד הזה שראיתם, הוא נמצא פה ליד המצלמה. והוא התענה כבר כמה פעמים 40 יום, וגם 3 ימים רצוף. גם 3 ימים רצוף. אז רק שתדעו לכם שבעזרת השם זה עובד, צריך רצון. כמה שבשמיים יושפעו מזה, בעזרת השם אפשר להטות את הגזרה. מה עם הנשים? הנשים פה חלשות מאוד. אני רואה שהן אוהבות לאכול הרבה. זה טוב גם לדיאטה, וזה גם חסכוני. כן, מי עוד רוצה? 11 יש לנו. כדאי לכם, כי אני נותן ברכה מעום כדליבה לאלה שקיבלו על עצמם. כדאי לנצל את זה. לא, בכל יום מתרחש ניסה. מה? אפשר להגיד בלי נדר ולקיים. רק אם יש אונס, אז ביום שיש אונס, באותו יום הוא יגיד מזמור לדוד, השם רועי לא אחסר, ויפטר. כן. לקחת אותה באחד בלילה לרב שטיינמן, והיא אמרה לי, אני לא מרגישה עליי כלום, כי הכל נאכל מבפנים, אני הולכת כמו כולם, אני מחייכת כמו כולם, ותמיד היא הייתה מחזקת אותי, וגידלה אותי, היא גידלה אותי היחידה. אני הייתי תומה מאבא ואמא, היא הייתה אמא שלי ואחותי היחידה. אני מתחננת לקהל, זה המילים האחרונות שאחותי נקשה וגם אמא שלי. תעשו למענה, והקדוש ברוך הוא יראה את ההשתדלות. גם לכם הוא ייתן צעד, גם לכם אתם תראו ישמעות. כי אחותי באמת צדיקה, היא הייתה בעלת חסד. מעבר לטבע, הרבה אנשים שלא ידעת חסד. היא לא הייתה, היא בעלת חסד. תגידי לי משהו. את מקבלת עלייך 40 יום. אני קיבלתי על עצמי ישר. ודאי שאני את הצבעת, אני הצבעתי. אשרייך ואשרייך. טוב, נו, יהודים יקרים. בואו נעשה למען. כן. תן לו. אשתי היא דודה והיא רוצה גם לקבל על עצמה, אבל היא לא בריאה. היא שואלת אם מותר לה. מה זה לא בריאה? הרופא יאסור עליה? אם הרופא יאסור עליה, אז היא לא יכולה. אבל אם מישהו רוצה לפדות את זה, יכול לפדות את זה ב-25 שקל לסעודה, אם הוא לא יכול, עדיף שהוא יוכל. אם הוא לא יכול, אז זה ב-40 יום 1,000 שקלים פדיון לתעניות האלה. אם רוצה מישהו, כן, שהוא לא יכול לצום, אחד סוכרתי או כאלה דברים, והוא רוצה, יכול לזכות גם בדרך זו. כן, מי עוד רוצה להצטרף אחרי הדמעות האלה? כן. כן. אם הרופא אומר שאסור, אז את לא יכולה. שזה פדיון על 40 יום. כן, לבחור פה. זה ילך לשופע לזיכוי הרבים. אז אני אצטרך לבוא אליכם לבני ברק או להעביר את זה? כן, כן. כן. זה לא דומה, אבל זה טוב. יותר טוב מכלום. אבל זה לא דומה, אבל זה טוב. אבל רגע, אני מחפש עוד רציניים. 12, אשריך. גם את מוכנה? אשרייך, 13. זה קצב.
זה קצב. נו, לא לאכול, לא לפחד, לא מתים מזה, נהיים יותר בריאים. 13 יהודים ויהודיות. עוד קצת התאמצו. נערים ונערות לקחו, למעלה מ-2,000 איש התענו, 40 יום תענית לפני כשנה בערך שביקשתי מהציבור, בגלל הצרות שהיו רובצות לפתחנו ועוד סיבות נוספות. למעלה מ-2,000 איש ואישה, נערים ונערות. זה קל. אתם אפילו לא יודעים כמה. והאוכל יותר טעים אחרי התענית. 13. גם את? אשרייך ואשרי חלקך. 14. הנה עוד אישה צדקנית. 15. יפה מאוד. ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם. מאוד מעודד. ילד נחמד, אתה תחזיק מעמד? 16. בן כמה אתה? 13? אשריך. מה את קובעת? אל תקבעי לו. בן 13 חייב במצוות. אם הוא ירגיש טוב הוא יעשה. אם הוא לא ירגיש טוב הוא יפסיק. 16 יהודים ויהודיות. אשריכם ישראל. נו, זה דוגמה לאחרים. או, מארגן ההרצאה, 17 כמניין טוב. 17, מי זה יהיה חי? מי יהיה חי? מי יהיה 18 שמקבל על עצמו, בעזרת השם יתברך. או, יש יהודי השתבח הבורא, מספר חי. אשריך ואשרי חלקך, אתה תראה שתהיה מאושר מזה. יש סיפוק עצום, עצום, שבן אדם עושה את זה לזולת, והוא יודע שבזה יכול להציל חיים. שום דבר לא הולך בחינם, הכל נרשם בשמיים. כל התאמצות, כל השתדלות, למדנו את זה עכשיו. כל התאמצות יתרה, קטנה אפילו. 40 יום זה התאמצות אדירה. כל זה נרשם בשמיים. לך תדע מה הוא זוכה ומה צאצאיו יזכו בזכות זה. 18 יש. יש עוד מי שרוצה לקחת על עצמו תענית 40 להצלתה גם אתה? שאלה? כן? אשריך ואשרי חלקך, הוא לומד הלכות לשון הרע כל יום לרפואתה. 18. יש עוד שניים? אשריך 30 דף גמרא לרפואתה. עץ חיים אל המחזיקים בה. כי בי ירבו ימיך ויוסיפו לך שנות חיים, כן? כל יום 3 פעמים תיקון הכללי. כל הכבוד, ברוך תהיה. מי עוד? כל יום ספר של אותו יום. וצניעות גרביים להקפיד. יפה מאוד. מי עוד לוקח על עצמו התחזקות או מצוות או קבלות לרפואתה? נשים שמוכנות לקחת צניעות או כיסוי ראש, שמירת שבת, גברים שעדיין לא מניחים תפילין אולי, ציצית, ציצית קטן, כן? גרביים 40 דניאר, יפה אשרייך ואשרי חלקך, תבורכי, זו זכות גדולה מאוד, כן? ציצית קטן, הנה תן לו, ברוך תהיה.
אשריך. כן, מי עוד? כן? 40 יום, אשריך, אשריך. 19 יהודים ויהודיות. 10 דפי גמרא, אשריך ואשרי חלקך. מי עוד? עוד, כן? 40 יום? אשריך, 20 יהודים ויהודיות, 40 יום. ציצית, שתי ציציות ושני בחורים. עוד אחד. אשריכם. $1,000, אשריך, פדיון של 40 יום. תבורך. היהודי הזה שם. כן. עוד יהודיה שלוקחת $1,000, פדיון של 40 תעניות. יצחק, תיגש אליו ואליה, תסתכל לי אליה. כן. מה את? גם כן פדיון של 1,000. הנה עוד יהודיה שם. תעזור להם שם להתארגן. כן, ואת? מה? לא שמעתי. לא שמענו. לכסות את הצוואר, אשריך ואשריך על כך. שמע ישראל השם. ציצית, אשריך, הנה בכבוד, תן לו. אבינו אל המיוחד. כל התהילים מקבל על עצמו כל יום. אשריך, עוד ציצית. יפה. כן, מי עוד? אמן, חזק וברוך. מה אתה לוקח? מה? פדיון 1,000, אשריך ואשרי חלקך. יצחק, יש לך 4, תעזור לו שמה. כן, מי עוד? תפילין, תבורך מפי עליון. מי עוד? עוד אישה התקשרה ומה? 40 יום. 21 יהודים ויהודיות שמקבלים על עצמם. נפלא מאוד. רבותיי, יכול להיות פה נס וישועה גדולה לאין שיעור. אתם יודעים איזה קידוש השם גדול יהיה? מי עוד? כן? $2,000, הבעל לוקח 1,000 והאישה 1,000, יהיה לך רפואה שלמה מהרה. אשריכם. כן. מה? לא שומעים. כמה בנות? שבע בנות מקבלות על עצמם לקרוא כל יום את הספר תהילים של אותו יום. 9 בנות, אשריכן. 10 בנות, 11 בנות, 12, 13 ו-14 בנות. גם אתם? עוד 20 בנות, גם את? 21 ועוד ילד, 22, אשריך. כמה יש לך? יש 6, יצחק, 6. כן, עוד ילד, 23, ועוד סיום מסכת, אשריך ואשרי חלקך. כן, עוד 2 בנות, מה? לחסות את הצוואר, חזק וברוך. פלאי פלאות, פלאי פלאות. יש זכויות גדולות לחסיה שושנה בת שרה.
מי עוד לפני שניתן מי שברך גדול גם לאלה ש קיבלו על עצמם תענית, גם אלה שפדו, גם אלה שקיבלו חיזוק? מי עוד? עכשיו זה הזמן להוסיף. לא לפרוש מן הציבור, כל אחד שיכול יעשה משהו. מה? שישה ימים? שלושה ימים תענית, חזק וברוך. ספר תהילים שלם, יפה. עוד אישה של אלף, איפה היא? יצחק, יש עוד אישה שם שרוצה פדיון, שם, מאחורה בסוף, כן? אשריכם, הנה יצחק, עוד שניים שעומדים, הם לוקחים הבן והאב, כל אחד 500, לרפואת האב גם מה שמו? שלום בן כמר. בן קמרה. קמלה. השם ירפא אותו ברפואה שלמה ואריכות ימים. כן, מי עוד? מה אתה לוקח? פדיון, אשריך ואשרי חלקך. הנה פה, לפניך גם כן. פרק שירה בשיר השירים 40 יום. מי עוד? מי עוד? מה אתה לוקח? סיום מסכת, אשריך ואשרי חלקך. מי עוד? כן, הגברת, מה? שיר השירים ונשמת כל חי, אשריך ואשרי חלקך. 40 יום, פרק שירה או שיר השירים? שיר השירים, אשריך. כן? ציצית. לא נשאר לי מתוק, יש עוד אחת ציצית? כיסויי ראש, יש נשים שרוצות? כיסויי ראש זה דבר גדול מאוד. יש? אני אשליך ואתם תתפסו? יאללה. כן. כן, מה אתה לוקח? שמירת שבת? וואי וואי וואי, שמירת שבת! אשריך ואשריך. אשריך ואשריך. יפה מאוד, יפה מאוד. איזה זכויות רצות פה, חביבי. אפשר להפוך את הקערה על פיה לחלוטין. מה עוד? מה עוד מוכנים? מה עוד מסוגלים? יש לנו 21-40 יום תענית. אתם יודעים כמה זה? זה 840 תעניות, זה שנתיים וחצי רצוף. אתם שומעים מה מדברים איתכם? כן. 40 יום נשמת כל חי. לא, לא, עכשיו, עכשיו. אלה שאמרו פדיון שימלאו, עכשיו תתפסים על המקום. על המקום למלא ולהחזיר, כן. עוד 40 יום תענית יש פה מהצוות, 22 יהודים כנגד אותיות התורה. זכות התורה תגן עליה, על חסיה, שושנה בת שרה. מי עוד? מי עוד יהודים יקרים? כיף לא לאכול. תנסו. יש פה בעל מקולת? בעל המקולת פה? תגידו לו שיקבל על עצמו לסגור את המקולת, אז יהיה לכם קל. יש עוד מי או שאני מברך? כמה? פדיון אלף, יצחק החבר שלנו מבית שמש, פדיון אלף. לא משנה, תרשום לו את הפרטים, רק תרשום לו. מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, ואמותינו הקדושות, שרה, רבקה, רחל ולאה. כן? מה?
הנה עוד תרומה של 500 שקלים מיסמין מרצליה לרפואתה לשיעורי הבוקר שמתקיימים בבית כנסת אצלנו בקהילות פז בבני ברק. כן, מה הם קיבלו שם? 40 יום. אשריכם ישראל. 23 גברים ונשים קיבלו על עצמם תענית 40 יום. אז אמרנו, הוא יברך את השם הטוב, חסיה שושנה בת שרה, שהשם יציל אותה מכל צרה וצוקה, מכל נגע ומחלה, ויפדה אותה מאוצר מתנות חינם, ובזכות הזכויות של יהודים רחמנים בניך, בני רחומך, שמרחמים על ביתך, חסיה שושנה בת שרה, התמלא ברחמים גדולים עליה לחיותה ורפותה ולחלימה לחיים טובים ולשלום, והתקדש שמך בעולם מהרה, אמן. ועוד יברך את כל המתענים ואת כל אלה שפדו תענית וכל אלה שקיבלו עליהם מצוות לרפואתה, השם יתמלא עליכם ברחמים גדולים, שתהיו בריאים תמיד, שיהיה לכם נחת בכל מעשה ידיכם, תזכו לתשובה מעלייתה, לסיעתה דשמיה, לפרנסה טובה, להצלחה, להשלמה ולשלמות בכל העניינים הרוחניים, ולעלות בתורה ובמצוות תדיר, והזקוקים לזיווג יזכו מהרה, והזקוקים לרפואה יזכו מהרה, והזקוקים לזרע חי וקיים יזכו מהרה, והזקוקים לפרנסה יזכו מהרה, והשם יתמיד טובכם תמיד, אמן. אשריך מה שזכית. בטח, עם הילדים והמשפחות. כל מי שהגיעו יזכו להיות בכלל הברכות שברכנו, אמן ואמן. שאלות למי שיש, בבקשה. הנה לבחור בצד שם יש שאלה. כבוד הרב, יש לי בקשה לברכה, לא שאלה. אם אפשר לברך אותי בעזרת השם לילדים, בעזרת השם שלנו עוד ילדים צדיקים לעבודת השם יתברך בעזרת השם. אתה מוכן ללמוד שעתיים בתענית דיבור כל יום שלושה חודשים רצוף? בלי נדר. ואשתך תלמד חצי שעה ספר שערי תשובה של רבנו יונה שלושה חודשים רצוף כל יום. בעזרת השם, אני צריך לקנות את הספר בעזרת השם. זה לא בעיה, כולל שבת וחגים. אני אביא, בעזרת השם, בעזרת השם. מה שמותיכם? לירון ודוברת. לירון בן ויקי ודוברת בת מיכל. לירון בן ויקי ודוברת בת? מיכל. מיכל, השם יזכה אתכם לזרע חי וקיים מהרה. אמן. אתה צריך להחליף את השם של אשתך דוברת. בסדר? ללכת לרב קניבסקי, הוא יגיד לכם, מן הסתם לקרוא לה דבורה. זה שם של נביאה. דוברת זה שם של רב סודה. כן. שאלה נוספת. לא לקרוא בשמות מודרניים, לי נוי, לי קרש, לי אבן, לי בטיח, כל מיני שמות כאלה. או מאי, מאי, אוגוסט, ספטמבר, כל מיני שמות. כן, כן. מה? רגע, נגעת למטה? עובד. אוקיי, אז שמי ינון, אני אחיין של החולה, מכיר אותה כאימא שנלחמה עליי המון המון שנים. אני לא אפרט פה בדיוק מה היא עשתה כל כך הרבה בשבילי,
לקחתי על עצמי את התענית של 40 יום. אני בן ישיבה, ואני רק מבקש ברכה להצליח בתענית של 40 יום, תוך כדי לימוד תורה לשמה, כשאני לומד בישיבה. תצליח בגדול ותתחזק ותבין יותר. כן. שאלה נוספת ואחרונה. כן, הבחור פה. רציתי לשאול שאלה שלא קשורה לנושא ספציפי של המצב הזה. בהרבה דורות אנשים מהשכל האנושי שלהם פיתחו כל מיני חוקים, כן? אם זה גרביטציה וכל הדברים האלה. השאלה על מה, עד כמה זה אפשר להתבסס על דברים כאלה ששכל אנושי יכול, ששכל אנושי יודע או חוקר, לעומת שכל אלוקי שזה שכל אינסופי. יש כוח משיכה נקרא גרביטציה. אמרו חכמים, זרוק חוטרה העבירה העיקרה קיית. זאת אומרת, אם אתה זורק משהו למעלה, הוא חוזר למטה מכוח המשיכה. זה לא חדש. לא, יותר מזה, משהו שחלו, פיתחו, כל ה... מה שאנחנו רואים בעיניים שאכן עשו, יש כוח באדם, בשכלו, לשלוט בדברים גדולים, כמו שכתוב. כל שטה תחת רגליו. ירח וכוכבים. לא יודע, מתכוון עד שהם הגיעו לתיאוריות של המפץ, הנקודה והגבולות. לא, זה הם לא הגיעו לכלום. זה תיאוריות, זה מתכוון. לא, זה לא רק תיאוריות, זה אפיקורסות לשמה כדי להתפטר, זה הכל. זה הכל, השכל האנושי לא יכול להבין דברים כאלה. זה לא קשור לשכל האנושי, זה לא צריך שכל. אם יש שכל, לא אומרים דברים כאלה. זה יותר גרוע, כן. כן, אז אני מודה לכלל הציבור על ההשתתפות הערה. נקווה שנהיה באירועים יותר משמחים, ובעזרת השם יתברך שנזכה לישועה כבר. עם ישראל זקוק לישועה באופן דחוף. ושנזכה להשתתף, הוא אומר, בסעודת ההודיה לרפואתה, ולומר נשמת כל חי, להודות לשם יתברך, אמן ואמן. תבורכו מפי עליון. אני מאמין באמונה שלמה, בביאת המשיח. אני מאמין שלמה בביאת המשיח. אני מאמין, אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח. אני מאמין ועם פועלתי שהתממש עם כל זה. עוד לא מסר את הטופס של הפדיון להעביר לפה, טופס הפדיון להעביר לפה. שלמה בביאת המשיח.